להתחיל לספר את כל הסיפור. היינו שם בבתים בעזה ונלחמנו, התחבקנו בלילות כי היה קר, שמרנו על הגב של אחד השני. אחד הדברים הכי חזקים שהיו לנו בלכידות של הצוות של היחידה, בעצם היו ערכי האחדות, הרעות. אתה נכנס לאיזושהי מערבולת. היינו באמת ממש אחד. ובחוץ היה איזושהי תחושה של מסמוס, של דכדוך. ראיתי את הפער העצום שבין האזרחות לבין מה שהולך במילואים. מתל אביבים לשמאלנים כמוני, לדתיים כמו יואל. הדברים שנחקקו בלבבות של הלוחמים, הם יכולים לצאת ולהיכנס לתוך הלב של העם. אתה מגלה אנשים, ומגלה את הדברים הקטנים, אתה מקבל פרופורציות על החיים. הרוח הזאת זה לא איזשהו משהו שהוא נמצא באוויר, הוא הולך, זה ממש אוצר שצריך לשמור אותו ולהעביר אותו הלאה. תעביר את זה הלאה, זה פשוטו כמשמעו. לקחת את הרוח האדירה של האחדות, של הרעות, הנכונות, הגבורה, התושייה, ולהעביר הלאה לדור הבא, לנוער. יש משהו כל כך בריא בנוער, ברגע של מצוקה, ברגע של קושי, הוא יודע לומר הנני. הוא באמת מלא באידיאלים. אני מבין את הצורך האדיר שיש גם ללוחמים לספר, וגם לנוער לשמוע, להבין, לחוות. האחריות שלנו גם לפתח פה חיים יפים וטובים. אני אהבתי שהוא בעיקר סיפר את הסיפור בצורה מאוד אישית. את החוזק ואת האחדות. מסירות, פשוט מסירות לעם ישראל. זאת המערכה החשובה ביותר בשביל לנצח את המערכה, גם העתידה שיש לנו בצפון וגם בעתיד. הצורך עכשיו זה לא בקסדות ושכפ"צים, הצורך הוא ברוח. לכמה שיותר לוחמים ולכמה שיותר תלמידים. וכל הרוח הזו, הייתי רוצה להעביר אותה הלאה. פשוט ככה. בואו להיות שותפים.